אני אשתדל ממש לקצר, מכובדיי כולם, לא נחזור על הברכות. אני אתחיל ברשותכם ולהציג את המחקר החשוב שיוזמות אברהם יזמו לו. הרציונל המחקרי בעצם שהוביל אותנו, רצינו לבחון בפעם הראשונה תפיסות של בני נוער וצעירים מהחברה הבדואית הערבית בדרום לגבי תופעת האלימות והפשיעה בנגב. לצערי יש לי, ניתנו לי רק 10 דקות להציג את המחקר, אבל אני מזמינה את כולם בעצם לעיין במחקר פה. ניסינו ליצור תמונת מצב רחבה, מעמיקה ומורכבת על תופעת אלימות ופשיעה בחברה הבדואית בנגב. והכי חשוב מבחינתנו, רצינו להנכיח את הקולות של הצעירים, את הקולות של בני נוער מהחברה הבדואית, שלרוב הם שקופים ולא מקבלים את הבמה בעצם להציג את התפיסות ואת האופן שבו הם רואים את הדברים. נעבור לשקף הבא. קשה מאוד לדבר על אלימות ופשיעה בנגב מבלי לשים את זה בקונטקסט הנכון, אז חשוב לנו מאוד, לא נעבור על כל הנתונים, אבל חשוב בכל זאת להתעכב על כמה מהם. הנתון, וזו תעודת עניות למדינת ישראל, שכ-80% מהילדים הבדואים בנגב, כלומר 4 מתוך 5 ילדים, חיים מתחת לקו העוני. שיעורי העוני בנגב הם מהגבוהים בישראל, אחת מתוך 5 משפחות בנגב היא פוליגמית. כרבע מהאוכלוסייה הבדואית בנגב חיה בעצם ביישובים בלתי מוכרים, ללא תשתיות חשמל, ללא תשתיות מים. לא להאמין שבמדינת ישראל מתקיימים יישובים שיש בהם, שמחנות פליטים בשטחים הכבושים, בעצם מצבם הרבה יותר גרוע. ולכן זה משהו שאני מקווה מאוד שתוכנית החומש 1279 ותוכניות ממשלה נוספות יוכלו לתת לו מענה, ובתקווה שבעוד 5 שנים כשנציג את הנתונים על החברה הבדואית בנגב אנחנו נציג תמונה קצת יותר אופטימית. נעבור לשקף הבא. עוד קצת נתונים. כחמישית מהאוכלוסייה, מילדים בגילאי 3-5, למרות שמדינת ישראל אמורה לספק להם מסגרות חינוך, עדיין כחמישית מהם לא לומדים באף מסגרת. מעל 2,000 בתים שנהרסים בעצם בכל שנה בשנים האחרונות, לצערי הרב 80% מהם נעשים בהריסה עצמית כדי לחסוך את האגרה של צו ההריסה. שיעורי תעסוקה בנגב הם מהנמוכים בחברה הערבית. אפשר להסתכל על שיעורי התעסוקה של נשים. אנחנו אמנם רואים עלייה בהשוואה לשנת 2012, אבל עדיין מדברים על שיעורי תעסוקה מאוד מאוד נמוכים. שיעורי זכאות לבגרות כנ"ל מאוד נמוכים, מהנמוכים ביותר בחברה הערבית בישראל. שיעורי חוסר מעש, כ-50% מהצעירים הבדואים בגילאי 18-22 הם חסרי מעש. הם קמים כל בוקר מבלי שיהיה להם ייעוד כלשהו, הם לא משולבים במסגרות פורמליות, לא תעסוקה, לא הכשרה מקצועית, לא השכלה גבוהה. וצעיר שאין לו אופק ואין לו תעסוקה, הסיכוי שהוא יידרדר לפשיעה ולאלימות היא מאוד מאוד גבוהה. נתון נוסף שמאוד בלט לעין, בעצם מספר נפגעי האלימות באמצעות נשק בחברה הבדואית הוא מהגבוהים. מהגבוהים ביותר. ועכשיו לענייננו, אם נתייחס כמה מילים על מתודולוגיית המחקר, אז השתמשנו גם במתודה כמותית וגם במתודה איכותנית. החלק הכמותי בעצם נעשה, עשינו סקר של, והגענו ל-250 צעירים בגילאי 18-23, עם חלוקה מייצגת מבחינת גיל, מגדר ומקום מגורים לפי סוגי היישובים בנגב. החלק האיכותני כלל קבוצות מיקוד, 3 קבוצות מיקוד בעצם בגילאי 18-24, ו5 קבוצות מיקוד של בני נוער בגילאי 13-17. בסך הכל הגענו ל-72 צעירים ובני נוער מהחברה הבדואית בנגב, עם יחס מגדרי של 40% ו-60%. אנחנו יודעים שגם בתוכניות של חברה האזרחית וגם ובכל מה שנעשה בעצם יש ייצוג יתר לבנות, והיה לנו מאוד מאוד חשוב להגיע גם לבנים, כי אנחנו יודעים שהם מעורבים יותר בפשיעה ואלימות. גייסנו את המשתתפים באמצעות ארגוני חברה האזרחית, אג'יק, השחר החדש וכוכבי המדבר, ובעצם עוזרות המחקר שעבדו איתי הם היו מהחברה הבדואית בנגב. נעבור לשקף הבא בבקשה.
מאפיינים הדמוגרפיים, אז כפי שציינתי מקודם, המאפיינים שמייצגים את חתך האוכלוסייה, מאפיינים שאני תכף אציג, בעצם מייצגים את חתך האוכלוסייה, אוכלוסיית המחקר הבדואית. הסקר הכמותי נבנה בהתאם לחיתוכים של גיל, מגדר בסוגי יישוב. המצב המשפחתי, בעצם כהרוב רווק בקבוצות הגיל שהגענו אליהם. עכשיו בעצם נציג את התפיסות כפי שהם באו לידי ביטוי במחקר שלנו. אז ניסינו להבין בעצם איך הבני נוער והצעירים, איך הצעירים, סליחה, תופסים את תופעת האלימות בחברה הבדואית, ובדקנו עד כמה הם מדווחים שתופעות מסוימות קיימות. אז לגבי בריונות ברשת, זו הייתה התופעה שהייתה בשכיחות הכי גבוהה. עבירות נזק ורכוש, 61%, 53% בעצם מדברים על גביית דמי חסות, פרוטקשן, משהו שהוא מאוד לצערי הרב נפוץ בנגב. עבירות סמים, 52%, ו-48% של אלימות נגד נשים או אלימות בתוך המשפחה. נמשיך לשקף הבא בבקשה. הסיבות, ניסינו להבין למה, איך הצעירים מבינים את התפשטות התופעה של אלימות ופשיעה בנגב. אז אנחנו מדברים על ההיגד שקיבל בעצם הכי הרבה ניקוד, זה היה סכסוכים בין חמולות. אחר כך אנחנו מדברים על התדרדרות בסמכות של דור המבוגרים. החברה הבדואית עוברת שינויים מרחיקי לכת. אנחנו רואים שהדור המבוגר בעצם מאבד את הסמכות שלו, והיעדר מנהיגות צעירה. הריסת בתים, בהחלט אפשר לנתק את התופעה של אלימות ופשיעה מהריסות בתים. וכמובן יש הגדים שקיבלו פחות ניקוד, אבל עדיין הם היו מאוד מאוד דומיננטיים. חוסר מערכת חינוך שבקושי מקרטעת, מערכת בלתי פורמלית גם שלא בדיוק מתפקדת וקיימת. נסרין יקרה, יש לך עוד שתי דקות. השקף הבא בבקשה. תפיסת שייכות ותחושת ביטחון. אז בכל מקרה, למרות שאנחנו מדברים על המון, על פשיעה מרובה בתוך היישובים הבדואים בדרום, אז עדיין חלק הרוב העיד שהוא מרגיש מאוד בטוח בתוך היישוב שלו. זה בעצם המקום שבו הצעירים הבדואים מרגישים הכי בטוחים. נעבור לשקף הבא. אמון במוסדות המדינה, ואני חושבת ששווה בכל זאת להתעכב כאן על הנתונים. אז אחוז המשיבים שהעידו כי אין להם אמון כלל, או יש להם מעט אמון במוסדות המדינה, אם נסתכל על המועצות המקומיות, אז כ-52% העידו שאין להם אמון, או יש להם אמון נמוך. כנ"ל לגבי הרשות להסדרת הבדואים בנגב, כנ"ל לגבי המשטרה, ולמערכת בתי המשפט בעצם יש לצעירים הבדואים הכי הרבה אמון בה. יחד עם זאת, זה שרבע מהמשיבים הביעו אמון באופן מועט או בכלל לא, זה, אני חושבת שזה צריך להיות, להדליק את זה על כולנו מנורה אדומה. לשקף הבא בבקשה. עשינו לראות את ההבדלים בין בנים לבנות. אז כפי שתוכלו לראות, לצעירות יש יותר אמון במוסדות המדינה. אנחנו יוצאים מנקודת הנחה בגלל חוסר החיכוך של הצעירות עם מוסדות המדינה, עם הרשות להסדרת הבדואים בנגב, כנ"ל לגבי החיכוך עם השלטון המקומי, עם המשטרה וכמובן עם מערכת בתי המשפט. אבל כמו שאפשר לראות, בכל התשובות הייתה מובהקות סטטיסטית. לשקף הבא בבקשה. רצינו לבדוק גם אם יש הבדלים באמון במוסדות המדינה בין יישובים, בין כפרים מוכרים לכפרים בלתי מוכרים, ופה ראינו שיש הבדלים משמעותיים. אומנם רמת האמון היא נמוכה באופן כללי, אבל בקרב הצעירים שחיים ביישובים בלתי מוכרים, רמת האמון היא עוד יותר נמוכה. אני מניחה שזה common sense, ולא צריך להרבות במילים על למה צעיר שחי ביישוב בלתי מוכר יש לו פחות אמון במוסדות המדינה. לשקף הבא. אז התנסות אישית, אני אעבור לשקף האחרון. בכל זאת, זה נתון שמאוד זעזע אותנו. אנחנו ידענו שהמצב בנגב הוא מאוד מאוד קשה, אבל העובדה ש-16% דיווחו שהם נפגעו, הם או אחד מבני משפחותיהם נפגעו בעצם מנשק קר או חם, זה נתון מזעזע. אנחנו מדברים על קבוצת גיל מאוד מאוד צעירה, ואנחנו מניחים גם שחלק מהמשיבים לא דיווחו באופן חיובי, מתוך חשש או מתוך מחוסר רצון בעצם לשתף בחוויה קשה שהם עברו. חשוב לי מאוד להגיד ש
צעירים שהם שסובלים משיעורי עוני מאוד מאוד גבוהים, שיעור חוסר מעש מאוד מאוד גבוה, ילדים שלא נמצאים במסגרות, שיעורי הצעירים שנושרים, גם באופן גלוי, גם באופן סמוי, לצפות מהם שהם יהיו, שהם ישתלבו בהייטק או שהם ישתלבו בתעסוקה איכותית, זו ציפייה לא ריאלית. כל עוד באמת לא נפעל ביחד ליצור לצעירים האלה מציאות טובה יותר, אני חושבת שכולנו נשלם על זה מחיר מאוד יקר. אני מאוד מקווה שתוכנית החומש 1279, שבאמת ניסתה לתת מענה הוליסטי למצב בנגב, באמת כשניפגש כאן בעוד 5 שנים, אנחנו נציג תמונה הרבה יותר ברודה וחיובית על הנגב, כי הנגב בצעירי הצעירים הבדואים הערבים מהנגב הם נכס והם לא נטל, ואני מאוד מקווה שגם השיח והרוח שהשר וסגן השר והממשלה מביאים, שזה יבוא לידי ביטוי גם באופן שבו נותנים ומתייחסים לדור העתיד של הנגב. תודה רבה לכם.